כאמור, מה-National Day of Civic Hacking שקורה בעולם, ושפנינו למשרדי ממשלה וביקשנו שיפתחו מאגרים, אז אני רוצה גם להזכיר את שני המאגרים שנפתחו ושאנחנו גם נסתכל עליהם במהלך ההאקתון הזה. אז האחד זה מאגר, וזה מתחבר למפתח התקציב, אז אחד זה מאגר של נתוני תקציב החינוך. בעצם יש את המערכת המופלאה הזאת שנפתחה לפני מספר חודשים שנקראת שקיפות תקציבית במערכת החינוך. המערכת הזאת הועלתה על ידי משרד החינוך לפני מספר חודשים, זכתה ללא מעט ביקורת, גם בעיתונות, גם אצלנו ככה כתבו כמה היא בעצם לא נגישה, ומעבר לזה שפרסמו את הנתונים השנה, בעצם יש פה נתונים של 2012, אז הנתונים הם ישנים. אבל צריך לומר, הביקורת הזאת שנשמעה, שמעו אותה גם במשרד החינוך ופנו אלינו, ואמרו לנו, אולי אתם מוכנים לבוא וקצת, אנחנו בונים אתר חדש, אנחנו עומדים לפרסם את נתוני 2014 בחודש הקרוב, ואנחנו היינו שמחים לקבל פידבק ולשמוע מה היה מעניין אתכם ולראות איך אתם חושבים שכדאי להנגיש נתונים. ואוקיי, אז אנחנו לוקחים את האתגר הזה, זה נראה לנו נתונים מאוד מאוד מעניינים. מה שיש לנו פה היום זה בעצם את כל הקבצים שיושבים מאחורי המערכת הזאת של השקיפות התקציבית, שזה כאמור בעיקר נתונים על ממש הכסף שעבר לבתי ספר, תקציבי בית הספר. התחלנו קצת לשאול אנשים מתחום החינוך גם מה הם חושבים על נתונים ולקבל פידבקים מעניינים. והיום אגב בשעה 12 תבוא לכאן לשיחה פתוחה על הנתונים האלה ועל המידע, אז נועה היימן מאגף התקציבים במשרד האוצר, היא רפרנטית חינוך, קצת לספר לנו על מה זה בעצם, איך בכלל עובר כסף לבתי ספר, מה הקריטריונים וכדומה, מה בעצם מרכיב את הנתונים האלה. עכשיו, אני לא יודעת אם זה כבר קרה או לא, אבל עד המפתח שהנתונים האלה יהיו בדאטה בייס, עוד לא? אבל זה יקרה בהאקתון. אני סומכת על האדם לגמרי. זה גם הנתונים האלה יהיו בדאטאבייס שאפשר יהיה לתחקר אותו במערכת, שאותה המערכת שאיתם אנחנו מתחקרים את נתוני מפתח התקציב, זאת אומרת שאפשר יהיה כבר לבנות כל מיני שאילתות שאני חושבת שיכולות להיות מעניינות ספציפית גם על נתונים של 2012, אבל גם כאשר יעלו נתוני 2014, ואגב יעלו כנראה קודם 2014 ורק לאחר מכן 2013, כך נאמר לנו. אז זה יאפשר לנו לעשות איזושהי עבודה. אז למי שמעניין אותו לעסוק בנושא הזה של נתוני תקציב החינוך ורוצה קצת להסתכל עליהם ולעבוד על זה גם באקטון אבל גם בהמשך, אז אתם מוזמנים לבוא ולדבר איתי. זה מאגר אחד, ומאגר נוסף שנתנו לנו, אז יש את המוסד לביטוח לאומי, יש את האתר הזה שנותן סטטיסטיקה על קצבאות, לדעת אם אני אבחר... כן, כן, אני ניסיתי לבחור משהו, זה אתר שלו. זאת הטעות שלו. אז זה דוגמה, זה אתר, והנתונים האלה נפתחו כאן. אוקיי? נכונים למאי 2015, הקובץ XML, עם הנתונים האלה כבר שמענו ביקורות שהקובץ הוא בעייתי, אני יודעת שיהודה פה בקהל יושב קצת על העובד על הנתונים האלה. אם יש מישהו שמעוניין להסתכל על הנתונים, לעשות משהו עם המידע הזה, לפתח, זה כרגע המידע הזה נמצא, הוא חדש, הוא נפתח במיוחד, הוא לא היה שם לפני חודש, אז גם כן בואו לדבר איתי ואנחנו נראה מה אפשר לעשות עם הסיפור הזה. אני חושבת שיש פה אגב מידע מאוד מעניין, אני חושבת שמידע על, על, על קצבאות ואיך הן מחולקות על פני הארץ וכדומה, זה בהחלט משהו שרואות מאוד מעניין, ואני חושבת שאם נעשה איזה משהו מעניין, אז יש לנו את הקשר כדי לבקש לקבל את העדכון כל הזמן, זאת אומרת, אם כרגע פרסמו נכון למאי, אפשר יהיה לבקש שזה ייפתח, אני לא יודעת, אחת לחודש וכדומה. אולי תוכל שנייה להראות את סוגי הקצבאות, כי זה מה שמעניין אותי. נחזור לפה לנתונים? פשוט בדרופ דאון, לא, בדרופ דאון איזה סוגי קצבאות. לא, הנה זה פה. אלה הסוגים. כל אחד, יש פה איזשהו אתר.
אפשר לעשות איזשהם שאלות, אבל את המאגר עכשיו... יש לנו עוד דאטה של משרד החינוך, שאנחנו רק נשמח למישהו יעבור עליה, וזה, הם נתנו לנו את כל הסעיפים התקציביים למימון של כל ההתקשרויות שלהם. זאת אומרת, הם תמכו בעמותה או בחברה מסוימת, אז אנחנו יודעים מאיזה סעיף תקציבי זה יצא. זאת אומרת, היה מאוד, זה גם מה שלדענו מעניין, זאת אומרת, לראות אם השתמשו בתקנה רלוונטית. אם לא מתקנה שמיועדת לילדים, הם ימנו, לא יודע מה. אוקיי, אז הנה יש לנו מידע נוסף שהוא קצת שונה מהמידע, אני לא יודעת אם אפשר לחבר בין הדברים האלה באיזשהו אופן, כי זה לא לפי בית ספר מן הסתם. לא יודע. לא היה לי זמן להסתכל. אוקיי. קיצור, יש נתונים מעניינים גם בתחום של החינוך, ואם יש מישהו שרוצה להסתכל על הנתונים האלה ולעבוד בנושא הזה, אז תבואו לדבר איתי, אנחנו נסתכל על מהלך השפה.